אבל משה רצה להיכנס לארץ. הקדוש ברוך הוא העמיד את משה על ההר, הראה לו את כל הדורות, הוא פתח לו פתחה של גיהינום. ראה שם אלפים של אנשים עומדים וצורכים עד השמיים, ואין רחמים, שומעים? רואה שם, אמרתי לכם פעם, אושוויץ עם כל הטרגדיות הנוראיות שהיה שם כל דקה, זה פיקניק לעומת מה שכתוב בזוהר על הגיהנום. פיקניק, מה שהולך להיות למחללי שבת ולכל הבועלי נידה ואלה שלא מניחים תפילין וכל הדברים האלה, זה פיקניק. תשמעו טוב, כל מה שאי פעם קראתם על מה שקרה ליהודים המסכנים בשואה, לאבותינו וסבותינו, זה כהוא זה, כעין וכאפס, לעומת התיאורים של מה שקורה בשבעה מדורי גיהנום, במיוחד במדור השביעי. ומה? משה רבנו ראה עכשיו בשידור ישיר מה קורה בגיהנום. וכתוב, החל משה רועד, מדבר עם הקדוש ברוך הוא כל יום, כמו אבא ובן. אבא שלך זה המלך, אתה נכנס אליו חופשי לארמון, בלי תור, בלי בדיקות ביטחוניות. אבא, מעניינים, אבא שלך, אתה לא צריך לקרוא לו Your Majesty. אבא שלך, משה והשם, חברים, בני משה, ויש משה ענף, זכרו תורת משה עבדי. השם קרא לתורה על שם משה, לא קרא לתורת יוסף מזרחי, לא קרא לתורת איציק אברג'ל, תורת משה עבדי. מי עוד זכה לתואר הזה? החל משה רועד, שראה מה קורה שם, התחיל לרעוד, לא יכל לדבר, עד שלא אמר לו הקדוש ברוך הוא, תירגע, לא תבוא שם, אתה לא תעבור שם, אל תדאג. עוברי בעמק הבכה מעיין ישיתו, יש פסוק מזעזע, לא מבינים, קוראים את זה בתהילים, חושבים שזה ביאליק. מה זה עוברי בעמק הבכה? בכה מלשון בחיות, עמק הבכה זה גיהנום. בעמק, במקום העמוק הזה, עמק מלשון עומק. עמק, בין שני ערים יש בור ענק, עמק שהולכים שם בפנים, בדרך כלל המים יורדים לעמק. עוברי בעמק הבכה, במקום שבוכים, כל אלה שנכנסים שם ובוכים, מעיין ישיתוהו. מה זה מעיין? מה שח מעיין בגיהנום? מסבירים חז"ל, הגיהנום מסביב מלא בנחלים זורמים. מה? הקדוש ברוך הוא עשה להם נוף? מישהו באושוויץ היה אכפת לו מהערים היפים של גרמניה או של פולין? מי היה אכפת לו עכשיו מהנוף? מה עכשיו שבן אדם שוחטים אותו יום ולילה, אונסים אותו יום ולילה, הורגים לו את הילדים מול עיניו, הנוף מעניין אותו? מעניין אותו שלנאצי יש שעון ב-$20,000? מעניין אותו שיש לו חליפה ארמני? מעניין אותו הג'יפ החדש שהביאו למחנה? מה מעניין אותו? אחד ששוחטים אותו ואונסים אותו ולקחו לו את הזכויות הבסיסיות. אז מה השם עשה נחלים? השם לא עשה שום נחלים בגיהנום. אלא מה? מהדמעות של הרשעים נהיה נחלים. מרוב שהם בוכים מפלים של דמעות. לא כמו היום, בן אדם בוכה דקה, מתייבש תוך שנייה. לא מפסיקים לרגע לפקוט, לא מכאב פיזי. כאב פיזי כבר אין על מה לפקוט. זה כבר, שאדם במשרפות כבר אין לו זמן לפקוט אפילו, מהכאב הפיזי. כאב פיזי, אתה לא מצליח לפקוט, אתה רק יכול לפקוט אחרי שהכאב נגמר. חטפת בומבה, בזמן שמרביצים לך אתה לא בוכה. רק כשנרגעת, רק כשהפסיקו להרביץ לך, אז אתה מתחיל לפקוט. בזמן המכות, אין זמן לפקוט, עכשיו אתה מתגונן. המוח עובד במנגנון כזה, שרק שגמרו, עכשיו שהשפילו אותך אתה בוכה, או שעכשיו יש לך כאב פיזי, אז הדמעות מתפרצות. אבל בזמן המכות, בזמן שאתה עולה בלהבות, אתם מכירים מישהו שרץ עם אש ובזמן הזה הוא היה בוכה? אין כזה דבר. אלא מרוב שהם בוכים על צער העבירות, יואו, על חילולי שבת טיפשיים, על סיגריה, בימינו זה טלפון, נסע לכדורגל, הדליק טלוויזיה, נגע בכל מיני דברים שאסור לגעת, אכל לא כשר, הסתובב כמו גוי ברחוב, בלי כיפה, בלי ציצית, כל מרת בבורא עולם כל שנייה בחיים שלו, בחוצפתו הגדולה. כפוי טובה, שאין דוגמתו, מי שבאמת מבין איזה כפוי טובה בן אדם יכול להיות. לא רוצה להגיד חילוני, כי יש גם הרבה דתיים כאלה.
איזה כפוי טובה בן אדם יכול להיות לקחת את מה שהשם נותן לו, הכל להשתמש בו נגד השם, כל החיים שלו, הכל. מיטה משתמש בה נגד השם, במקום לקום להתפלל יושן כל היום. כסף עושה בו רק עבירות. נשים במקום להתחתן, להביא ילדים, לגדל בית כמו בן אדם, רק עבירות. עיניים לראות, הולך מסתכל דברים שאסור לראות באינטרנט. כל מה שנותנים לו, הוא משתמש בו כדי לרמוס את כבוד השם. ואחר כך הוא אומר, למה נענשתי? איפה היה השם? שואלים. איפה היה השם בשואה? איפה אתה היית ש-3,250 שנה התורה הזהירה שתבוא בסוף שואה? שעל זה שעזבו אותי ונטשו אותי ונהיו גויים והתחתנו עם גרמנים ועם פולנים, זרקו את הזקן ואת הפאות וכו' וכו', על זה קיבלו, שילמו את המחיר, ואתם עוד באים שואלים איפה הייתי? מה לא ראיתם שכתוב בתורה ביום ההוא אסתר אסתיר פניי מהם? מה לא קראת שאמרתי למשה רבנו, הנך שוכב עם אבותיך וקם העם הזה וזנה? מה מלשון זונה, שהיא בוגדת, היא לא נאמנת לגבר אחד, וזנה והלך אחרי אלוהי נחר, אותי עזבו. שומעים? בורות, כתוב באר מים, אותי עזבו באר מים חיים, לחצוב להם בורות נשברים. שמתי אותם עם באר נובעת בלי סוף מים, עזבו את הבאר שלי שזה התורה והמצוות, והולכים לחפש בורות במדבר, אולי יהיה להם כמה טיפות של מים. זה אנחנו. ובסוף מתלוננים. איוולת, מלשון אוויל, איוולת אדם תסלף דרכו ועל השם יזעף ליבו. איזה חוצפה. ואנחנו 45 ימים לפני יום הדין, וכל אחד עסוק, סאמר ויקיישן, ויקיישן, ג'טסקי, יחטה, יש לי חבר, עושים על האש, בוא, ואף אחד בכלל לא מבין בשביל מה הוא חי. שנה, לא מבין בשביל מה הוא חי. העיקר בשבת, אוכל חמין ויושן 8 שעות. דתי. דתי! יש לו שרשרת מגן דוד. שומעים? בקיצור, שומעים? זה מה שהשם אמר בתורה. משה רבנו החל רועד עד שהשם לא אמר לו תירגע, אתה לא נכנס שמה. הוא לא נרגע, אבל אנחנו בטוחים. אז אני שואל, אם השם הבטיח למשה גן עדן, פטר אותו מהגיהנום עוד בחייו, הזוהר אומר שהצדיקים מתים, מיד נגלה אליהם מלאך המוות. מלאך המוות לוקח את הנשמה של כולם, צדיקים, רשעים, גויים, כולם. אבל יש דבר אחד שמלאך המוות עושה בעל כורחו. שצדיק מת, הוא מתגלה אליו ואומר לו, שמעתי מאחורי הפרגוד שהקדוש ברוך הוא מכין לך מקום מיוחד מאוד בגן עדן, כדי להרגיע את הצדיק שלא יהיה בלחץ עד שיתחיל הדין. כי מיד מתחיל הדין, שנה משפט רשעים בשמיים י' ב' חודש. הגמרא והזוהר כותבים, שנה משפט, לכן אומרים קדיש שנה על הנפטרים, כדי לעזור להם במשפט. מה חשבתם, זה סתם? הוקוס פוקוס, יאללה, שנה, החליטו, הצבעה בכנסת. כמה זמן נגיד קדיש על ההורים? 3 חודשים, 7 שנים, שנה, הצבעה. מי רוצה 3 חודשים? 4 פלגמטים. מי רוצה 6 חודשים? 17. בסוף, מי רוצה שנה? 80 חברי כנסת. התקבל ברוב קולות. טק, פעם ראשונה, נגמר. מה אתם חושבים? זה התורה? אלא, הנשמה יוצאת מהגוף, השם גילה לנו בהר סיני, מיד מתחיל שנה משפט. כל הרהור שלך מנתחים. כל ביפ, כל עבירה, כל מצווה, כל ביס מיותר שנתת בבשר שלא היית חייב. הכל מנתחים, לטוב ולרע. איך אתה מתנהג, איך אתה, וואה, רק לחשוב על זה אני מקבל צמרמורת.